אני לא אוהבת להתעסק באוכל. אם זה אומר שאני צריכה לעמוד במטבח ולחתוך סלט, זה לא כל כך מתאים לי. אני שומעת את המשפטים האלה המון אצל אנשים שמתעניינים בתוכנית שלי, ואני רוצה לאותם אנשים להקדיש את הלייב השבועי הזה. הרי מה קורה היום? אני רוצה להתחיל את הנושא אם להזכיר את הסביבה התזונתית שלנו, אוי, כאן רונית, שלום רונית, איזה כיף שאת פה. אני רוצה להזכיר שהיום הסביבה התזונתית שלנו היא כזו שאנשים שלא עושים מאמץ מיוחד כדי לאכול בריא, סביר להניח שמתישהו בחיים שלהם הם יהיו חולים או שמינים או שניהם. הסביבה התזונתית שלנו עוינת לאכילה בריאה ומעודדת השמנה, מה שנקראת אובסוגנית, או, כן, מעודדת השמנה, או כמו שאחת מהסדנה שלי קראה לזה, עוד ביסוגנית. זאת סביבה שכל הזמן אומרת לנו, קחי עוד ביס, תשתי אותי, תאכלי אותי, אני טעים, מגיע לך, היה לך קשה. אוי, אבל אם את תאכלי אותי זה יהיה לך חוויית החיים. ואנחנו, המוח שלנו בנוי כזה שאנחנו רגישים לאותם גירויים. חברות המזון יודעות את זה יותר טוב ממני ומכם, אנשים יקרים. ולכן הסביבה שלנו היום הפכה להיות מאוד עוינת לאכילה בריאה. ומי שרוצה לדאוג לבריאות שלו או שלה, חייב לשחות נגד הזרם. אבל, אבל, האנשים שיותר רגישים לאופי הממכר של המאכלים ה, ה, שהם אולטרה מעובדים, שהבצקים והמתוקים וכל המזון המהיר הזה, אנשים שמרגישים שהם כל הזמן נלחמים נגד, כאילו ב, ל, ל, כדי לאכול בריא, אנשים שמרגישים שהאוכל שולט עליהם, במקום שהם ישלטו על האוכל בחיים שלהם, האנשים האלה שזה בדרך כלל לאנשים שמתקשרים אליי, כי לאלה האנשים שהתוכנית שלי מכוונת אליהם, שהם מתקשרים אליי, והם אומרים לי, אני לא אוהבת להתעסק באוכל, או אני לא אוהב להתעסק באוכל, אז אני עונה להם כך. ואם אתם אחד מהאנשים האלה, תקשיבו טוב למה שאני אומרת עכשיו. אם אתם מאלה שנאבקים, כדי לאכול בריא, או כדי לרדת במשקל, או שניהם, ומרגישים שהאוכל מש... כאילו שולט בחיים שלכם, במקום ההפך, כנראה, ו... ובמיוחד אם זה משהו שקורה כבר הרבה שנים, כנראה שאתם לא מסוג האנשים שיכולים גם לא להתעסק באוכל וגם לאכול בריא. כי אם הייתם מסוג האנשים האלה, לא הייתם צריכים להקשיב ללייב השבועי הזה, לא הייתם צריכים להתקשר להתעניין בתוכנית שלי, הייתם פשוט לא מתעסקים באוכל ואוכלים בריא. אז אם אין לכם את, אתם לא מסוג האנשים האלה, אז יש בחירה לא בין להתעסק ללא להתעסק, אלא השאלת המיליון קלוריות היא, מאיזה כיוון אני הולכת להתעסק? האם אני אדאג לעצמי מראש? אכין אוכל, אעמוד במטבח, אחתוך את הסלט, אביא את הקופסאות לעבודה או לנסיעה או למסיבה או לא יודעת מה. ואז יתר הזמן אני משקיעה מראש כדי להכין לי אוכל בריא, כדי לדאוג שיהיה לי אוכל בריא בסביבה שלי. ואז כל היום אני יודעת שדאגתי לעצמי ואני יכולה ליהנות מהחיים שלי כי יש לי את האוכל שלי מוכן. או האם אני לא אתעסק באוכל כאילו כדי להיות חופשייה עלק, על כאילו לזרום עם מה שיש, ואז כל היום להיות במכונת כביסה בראש. רגע. יש מה לאכול? אין מה לאכול. אז מה אני אוכל? אז אה, אני אוכל את זה, ואז כאילו מתוך האלף בחירות שיש, צריך לעשות עכשיו אלף החלטות, האם אוכלים או לא אוכלים? אני אוכלת את זה או לא אוכלת את זה? כמה אני אוכלת? רגע, מה אכלתי לפני? אה, רגע, ואם אני אוכל את זה, אז בעצם אחרי זה אני לא אוכל את זה, או אני או, כן אוכל את זה, או אני רק אוכל את זה, ואז כאילו, ואז אוכלים, ואז אוי, מה עשיתי? והאם אכלתי נכון? ולא אכלתי נכון? 24/7 מכונת כביסה בראש, פה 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 פה, אוכל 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 אוכל. לא פלא שמרגישים שהאוכל ישתלט על החיים. ולכן אני אומרת, אנשים יקרים, אם אתם מאלה שנאבקים כבר הרבה שנים באוכל, אז כנראה שאיכשהו, איכשהו תצטרכו להתעסק באוכל. השאלה רק אם זה יהיה ממקום של בחירה ועוצמה, או ממקום של מובלות ושל חולשה ושל כאילו שההחלטות זה לא באמת החלטות זה פשוט הסיטואציה מחליטה בשבילי איך אני הולכת לאכול ומה אני הולכת לאכול ולפעמים זאת הבחירה ואז יש עוד שאלת מיליון קלוריות וזה איך מגיעים לצו של באמת להתעסק נכון לעשות את הבחירות הנכונות איך לרכוש את העוצמה הזאת כדי להיות חופשייה לבחור מה לשים בפה ומה לא. בשביל זה יש את הסדנה, משקל בריא וראש חופשי. שם אני מלמדת ונותנת את הכלים איך לרכוש את הבחירות הנכונות. איך לאכול בצורה כזאת שלא האוכל משתלט על החיים, אלא לקבל חזרת השליטה על המוח. זה תהליך, זה לא קורה ביום אחד. זה הרבה פעמים אנשים לא מסוגלים לעשות את זה בלי עזרה והכוונה מקצועית. ובשביל זה אני נמצאת כאן. אז, אנשים יקרים, זכרו, יש אנשים שיש להם את המזל, שיש להם את היכולת לעשות מה שנקראת אכילה אינטואיטיבית. הם אנשים שלא יתעסקו באוכל ועדיין יעשו את הבחירות הנכונות. יש לי שכנה כזאת, כן? היא יודעת לקחת ביס קטן של השוקולד, אבל חוץ מזה אוכלת סופר דופר בריא בלי להתאמץ יותר מדי ובלי לחשוב על זה יותר מדי. יש אולי אנשים שיכולים לאכ... לאכול לא בריא וכביכול זה נראה מבחוץ, הם רזים וכולי, אבל הרבה פעמים אנשים כאלה אם הם לא מתעשתים ואוכלים בריא, באיזשהו שלב הם, יש... הם... נהיים חולים. במחלות מטאבוליות ואז הם מבלים את הפנסיה שלהם להתרוצץ בין רופאים במקום ליהנות עם הילדים שלהם או לנסוע לחו"ל או כל מיני דברים כאלה. ואז יש את האנשים שפשוט אין להם ברירה, זה לא עניין של לא להתעסק באוכל אלא השאלה רק מאיזה כיוון. ואלה אנשים שאני כאן לעזור לכם, ללמד אתכם איך להתעסק באוכל ממקום של עוצמה ובחירה. וזה מה שאני רוצה לאחל לכולכם, שלכולכם תהיה לכם את הנכונות להתעסק באוכל, להתעסק באוכל ממקום של בריאות, ממקום של לדאוג לעצמכם, שתהיה לכם את המזון הנכון בסביבה שלכם, כי אף אחד לא יעשה את זה בשבילכם, זה רק אתם יכולים לעשות את זה לעצמכם. זה נקרא לקחת אחריות. על הסביבה התזונתית שלכם. זה משהו שאנחנו מדברים זה המון. בסדנה, משקל בריא וראש חופשי. אז שיהיה לכם יום טוב, קצת מזון למחשבה, המשך שבוע נפלא להתראות.